סרבי התותח, אני סומך עליך שעד סוף 2024 אתה ב100,000 סאבים. אישית לסרט צריכים להירשם לערוץ. הגיע ל100,000 עד סוף השנה. תרשמו לערוץ של סרבי. יובל סרבי 100,000 עוקבים אתמול, לא עכשיו, אתמול. 4, 3, 2, 1. סרבי התותח, אני סומך עליך שעד סוף 2024 אתה ב100,000 סאבים. אישית לסרט צריכים להירשם לערוץ. הגיע ל100,000 עד סוף השנה. תרשמו לערוץ של סרבי. יובל סרבי 100,000 עוקבים אתמול, לא עכשיו, אתמול. 4, 3, 2, 1. סרבי התותח, אני סומך עליך שעד סוף 2024 אתה ב100,000 סאבים. אישית לסרט צריכים להירשם לערוץ. הגיע ל100,000 עד סוף השנה. תרשמו לערוץ של סרבי. יובל סרבי 100,000 עוקבים אתמול, לא עכשיו, אתמול. 4, 3, 2, 1. סרבי התותח, אני סומך עליך שעד סוף 2024 אתה ב100,000 סאבים. אישית לסרט צריכים להירשם לערוץ. הגיע ל100,000 עד סוף השנה. תרשמו לערוץ של סרבי. יובל סרבי 100,000 עוקבים אתמול, לא עכשיו, אתמול. 4, 3, 2, 1.